לדצמבר של בליסטיק. נראה לי יהיה פה פרסט פרסון, כי זה, תראו, רואים פה את הנשק מההתחלה, יש פה רנק, קודם בוא נתחיל בלי רנק, אז בוא נשחק. אני מחכה כבר איזה חצי דקה ולא קורה כלום, ולמה FPS שלי על 60? הם עשו משהו חדש באותו זמן. תודו שזה נראה שונה. כמה זמן כבר ייקח? אבל זה נראה לי, הנה. זה באמת כמו מוד של קריאייטיב. זה נראה מגניב. זהו, נראה ראיתי את זה. ראיתי את הפרסט פרסון. חיכיתי לזה מלא זמן. שנייה. בטוח יש פה משהו כזה. אני אבדוק את זה שאני אצא מהמשחק, כי עכשיו אני לא רוצה מה זה. מעניין אם יש נשקים על הרצפה. כן חיכיתי לדבר הזה הרבה זמן, את הפרסט פרסון. חיכיתי לזה המון זמן, עד שזה כבר יצא באמת. חשבתי שזה יצא על תחילת צ'פטר 6, כי די הגיוני, אבל זה לא יצא על תחילת צ'פטר 6, היינו צריכים לחכות כמעט שבועיים. למרות שזה לא כל כך הרבה, אבל זה גם משהו. איפה יש פה אנשים? יש אנשים במוד הזה? נראה לי שם יש אנשים, אם הוא פשוט יורה. איך יודעים שפגענו בו? אני לא יודע מה נסגר עם המוד הזה. צריך בי, הנה בי. צריך ללכת נראה לי למקום בי, אבל הנה. בי. איפה יש אנשים? אני לא מבין מה אני אמור לעשות פה. נו, מה אני יכול לקנות? יש לי 4,000... את זה אני חייב. Close. עכשיו זה... צריך ללכת לבי, הנה, לא? פשוט הולך איפה שכתוב בי וחץ. אולי צריך ללכת לשם. אני בעצמי לא הבנתי מה אני אמור לעשות במוד. צריך להרוג את כולם, אבל איפה הם? יש מפה. יש מפה, יופי.
שם אין משהו. מה אני אמור לעשות במשחק הזה? באמת, אין לי מושג. איך ניצחנו? איפה הם היו בכלל? איך עושה יש? מה אני סגר עם המוד הזה? אפשר ללכת לשירותים? לא. בי! עכשיו אני לא מקשיב לבי, כי זה כנראה לא עושה כלום. כן, כמו כל משחק, תמיד יהיה את המקום הזה שלא יהיה אפשר ללכת אליו, הם לא משקיעים בו. איפה הם? איפה האיש הזה? איפה טוגה משהו? טוגה מת. כן. ככה הוא מת. רציתי עכשיו... טוב, אני פשוט אעשה קאט למקום ש... יהיה חי. לא צריך, לא צריך. המוד הזה, את האמת היא די משעמם. אני מצטער, אבל הוא קצת משעמם. חשבתי שהוא יהיה קצת יותר מעניין, אבל זה לא ממש קורה. קלוס. למה אי אפשר להחזיק שתי נשק? מעניין למה רק את זה אני יכול להחזיק. אני אחזיק את זה, אני אקח את זה כי זה יותר טוב. הוא לא מכוון. אני לא מעדיף את זה. ככה יש לי אקדח, אז זה כבר כמו AR. יש לו כוונת מעניינת. פשוט תלך לאיפה שיש אנשים בשביל לשחק. שמתי שם אבל לך, הוא על קרק, הוא קרק. הוא קרק. למה כל פעם אני צריך לקנות עוד פעם את הנשק? למה אני? למה קניתי אותו? אני רוצה אותו. עמוד, אני לא חושב שאני אשחק בו סתם ככה לכיף. אני לא חושב שאני פשוט אשחק בו סתם ככה לכיף שלי. לא, אני לא אשחק. מה אני אמור לעשות פה? זה לא קווין? אני לא יודע, אבל לא נראה לי שזה באמת קשור לסיפור. מישהו לא יודע, אני ממש אוהב את הקטע של הסיפור. אין לי איים. אין לי איים. פשוט אין לי איים. תביא את זה. את זה ואת זה. כזה נראה מגניב. רגע, מה זה היה? תראו. מה זה? רק אני עכשיו ראיתי שזה פשוט יראה איזה 200,000 כדורים בשנייה. מה זה אמור לעשות?
מה זה היה אמור לעשות? חשבתי שזה שכפל את עצמי. אני פשוט יוצא מהידי, אין לי כוח. על הדרך בואו נראה אם יש גם בהגדרות משהו שאפשר לעשות פרסט פרסון גיל, גם בבטל רויאל. טוב, בואו נבדוק אם יש. אם אין פה את זה אז כנראה שאין. פייר טארגט. לא נראה לי שיש. לא, אין פה, אין. חבל, נו. אז סרטון ייגמר פה.